החופש הגדול תכף נגמר, מה שאומר ששנת הלימודים הבאה תכף מתחילה, וזה הזמן להכיר את קופסאות האוכל המדהימות של ימבוקס. יש לנו אותם כבר שנתיים, קופסאות מעולות, אותיות ברמות, עם סגירה הרמטית, אין מעבר בין התאים, אפשר לשים רטבים, טיבול הירקות, עם סנדוויצ'ים, והכל נשמר בצורה טריה ביותר. בנוסף, יש אביזרים שאפשר להוסיף כמו כרטיסיות כאלה יפהפיות ובקבוקים לרטבים, ותראו איזה יופי, יש המון מדבקות חיזוק ממש מתוקות שאפשר להוסיף, והן נדבקות ממש בקלות לסיליקון וגם מתקלפות בקלות. יש מגוון ממש גדול של צבעים וסוגי חלוקות ומגשים, ואפשר להזמין גם רק מגשים בנפרד אם רוצים לגוון. אחרי שנתיים שימוש בקופסאות המעולות של ימבוקס, אני יכולה להגיד שאלה הקופסאות הכי איכותיות שיש. יש לנו עכשיו קוד קופון, אז כדאי להזמין כדי שהקופסאות יגיעו בזמן לשנת הלימודים החדשה. תהנו, קופסאות מעולות.